שלום לכולם. החלק הזה של הלימוד הוא בעצם כדי להראות לכם כיצד עושים את כולם ביחד, את כל הקפיצים ביחד. הוא המשך של ההדגמה הקודמת שבה הראינו קפיץ אחד. עכשיו, לפני שאתם נכנסים לאיזשהו לחץ, סך הכל אני אראה לכם שמה שיש לנו פה זה את שלושת הקפיצים, כשהפעם אנחנו שמים אותם על גרף אחד ומביאים את כולם לראשית. כיצד אנחנו עושים את זה? דבר ראשון, יש לנו שני סטים של התוצאות. אחד זה התוצאות הניסיוניות שבא בתור F. הדבר השני של התוצאות המחושבות שבא בתור F של fit. עכשיו שימו לב להבדלים, כאן התחלנו את זה מ-1, שזה בעצם ההתחלה של הניסיון שלנו, מ-1 ניוטון, או מהמשקל של 100 גרם, וכאן כדי שאנחנו נוכל לראות גם כן שכל ההתאמות, הפיטים מגיעים מהראשית, אנחנו מתחילים את זה מהראשית. עכשיו כמובן שפה הכנסנו את התוצאות הניסיוניות של כל אחד ואחד מהקפיצים, אנחנו שמים לב שיש לנו התארכות של האדום, את ההתארכות של השחור וההתארכות של הירוק. עכשיו אנחנו מסתכלים על הקבועים של הישר שאנחנו עושים לו התאמה. עכשיו הפעם נעשה דברים קצת אחרת. הדבר הראשון שאנחנו מסתכלים על השיפוע של האדום, כמובן שני הנקודות הקיצוניות. דרך אגב, זה לא חייב להתקיים, ונראה ייתכן שכשאנחנו נריץ את התוכנית הזאת שאתם רואים כאן, שאנחנו נצטרך לשנות את השיפוע בצורה כזו או אחרת. נצטרך לשחק איתה אולי. עכשיו פה יש לנו את נקודת ההתחלה. במקרה הזה במקום לעשות כאילו את התוצאות פלוס B, אנחנו מהתוצאות הניסיוניות נוריד את האורך ההתחלתי של הקפיץ ונראה כיצד זה מתאים את עצמו, כי אנחנו כמובן רוצים להתחיל מהראשית. זאת אומרת, אנחנו רוצים להוריד מהתוצאות האלה את אורך הקפיץ כדי לראות את התוצאות, להשוות בין כל התוצאות, שכל התוצאות מתחילות מ-0. אז יש לי פה את הראשית של את הקפיץ, את האורך ההתחלתי של האדום, את האורך ההתחלתי של השחור ואת האורך ההתחלתי של הירוק. אז למעשה שמנו פה את כל הנתונים, את השיפועים של כולם, על סמך שתי תוצאות ניסיוניות בקיצונים, שאותם כמובן אי אפשר לשנות, וגם כן את האורך הראשוני שייתכן ונצטרך גם לשנות אותו. עכשיו למעשה אנחנו שמים לב שיש לנו את הפיטים, זה בעצם גרפים לינאריים שעושים התאמה. כאן אתם שמים לב שלא שמנו את נקודת ההתחלה, זאת אומרת את ה-B, אלא התחלנו ישר משהו שמתחיל מראשית הצירים. גם לאדום, גם לשחור וגם לירוק. עכשיו, כדי שאנחנו נוכל לחייל את התוצאות הניסיוניות שהם יתחילו מה-0, אתם שמים לב שאנחנו מורידים את ה-B במקום להוסיף אותו פה לגרפים של הפיטים, לגרפים הלינאריים של הקו הישר של הפיטים, אנחנו מעבירים את זה, מורידים את זה פשוט מהתוצאות הניסיוניות, כדי להתחיל את התוצאות הניסיוניות ב-0. ונראה כיצד זה הולך לראות לנו. אנחנו כמובן מוחקים את הגרף, את חלון הגרף. אנחנו מציירים, קודם כל, אנחנו מציירים את התוצאות הניסיוניות בתור נקודה. אתם שמים אדום ונקודה. אנחנו שמים את השחור, שחור, ה-B עומד לשחור ונקודה. וכמובן את הירוק ונקודה, כדי שיהיה לנו את גרפי הפיזור השונים. אחר כך אנחנו עושים את הפיטים. אתם שמים לב שאנחנו החלטנו לשים את כולם בכחול. את התוצאות בכחול. כאן עשיתי טעות, זה צריך להיות K, כדי שזה ייראה שחור. הפקודה שלו היא K, לא B, B יושב לבלו. אנחנו שמים לב שאנחנו עושים פה פיטים שהם נמצאים בכחול, וכמובן שאנחנו שמים כותרות. עכשיו בואו נריץ את זה ונראה כיצד זה נראה. שומרים ומריצים, ואתם שמים לב, קודם כל התוצאה של הקפיץ האדום נראה די טוב, אתם שמים לב שהוא מתחיל. בירוק יש לנו טיפה פספוס, אבל נצטרך טיפה להרים אותו, אותו כנ"ל בשחור.
אז אם אנחנו ננסה להעריך פה מה שקורה, אני הייתי מעריך שצריך, בואו נשחק קודם עם השחור, כדי לראות מה יהיה התוצאות, איך אנחנו מרימים את התוצאות של השחור, כך שזה יגיע לנו. הייתי מעריך פה שזה 2, זה יש לנו פה גודל 2, זאת אומרת הורדנו את התוצאות פי 2 פחות או יותר, אז בואו נגדיל אותו, ננסה להגדיל אותו ב2, זה אומר שאנחנו פה, איפה היינו? בשחור, אם נסתכל על ה-B של השחור, אז אנחנו שמנו את זה פה, הורדנו 10, בואו ננסה להוריד 8 ונראה כיצד זה נראה. אז נריץ, נשמור ונסתכל על התוצאות. סך הכל אתם שמים לב שהתוצאות עוברות יפה מאוד, הקו הפיט של השחור עובר מאוד מאוד יפה, אנחנו אחר כך נסתכל בדיוק מהו השיפור. עכשיו צריך לתקן כמובן את הירוק, נראה האם אנחנו יכולים, פה אני רואה שהתוצאות קצת משחקות יותר מדי, נראה אם אנחנו מסוגלים להרים אותו, בואו ננסה להרים באחד ונראה כיצד זה נראה. אז שוב את השחור, מי זה היה? זה היה ירוק. הורדנו קצת יותר מדי, בואו ננסה להוריד רק 10. נריץ את זה. וזה נראה לי די טוב, אתם שמים לב שהוא ממש עובר דרך הנקודות, דרך כל הנקודות. אז אנחנו למעשה קיילנו את זה, זאת אומרת אנחנו יודעים מהו אורך הקפיץ, אנחנו יודעים שהאורך של הקפיץ של האדום הוא פחות או יותר 13.15, יודעים שהאורך הקפיץ של השחור הוא פחות או יותר 8, והקפיץ של הירוק פחות או יותר 10 סנטימטרים. את זה אנחנו רואים מזה שהגובה פה הוא בסדר, ואנחנו רואים שסך הכל כציור גרפים הוא נראה די טוב. מי שמעניין אותנו יותר זה דווקא ה-A'ים השונים. אז כדי לדעת בדיוק את הערכים של A'ים, אנחנו כמובן יכולים לצייר אותם על הגרף, אבל אנחנו לא רוצים לעשות את זה כרגע. יש לנו תוצאות האלה ומופיעות לנו בתור A אדום, A שחור ו-A ירוק. זאת אומרת, אנחנו יכולים למצוא את התוצאות, את השיפועים של שלושת הגרפים האלה, שהשיפועים האלה בעצם תחשבו, הם נראים כך, L שווה A כפול F באופן כללי. זאת אומרת, האורך של הקפיץ שווה A כפול F. למעשה, הייצוג שאנחנו מחפשים אותו הוא קצת שונה. אנחנו רוצים ייצוג של F שווה 1 חלקי A כפול L. זאת אומרת, השינוי. אנחנו בעצם רוצים דלטה L, זאת אומרת שינוי באורך הקפיץ, אבל כרגע בואו נסתכל על מה שאנחנו מקבלים. אז בואו נעשה A של אדום, נקבל את התוצאה שלו, אנחנו נראה שהוא 5.8. בואו נראה את ה-A של השחור, מקבלים 9.175, וה-A של היה לנו ירוק, ואנחנו מקבלים 3.1. עכשיו למעשה, הקבוע בקשר שאמרנו של F שווה איזשהו 1 חלקי A כפול נניח ה-L שלנו, או השינוי של האורך, הוא 1 חלקי A, אנחנו נקרא לו K. זאת אומרת, K שווה 1 חלקי A, כדי שהקשר יהיה ידוע לנו. ולמעשה, אם זה 1 חלקי A, אז הוא צריך להיות. אז לדוגמה, K אדום שווה 1 חלקי A אדום. אנחנו מקבלים שהוא בעצם שווה 0.17. K, הדבר הזה K שחור, שווה 1 חלקי K 1 חלקי K, מה יש לנו? 1 חלקי K, 1 חלקי A שחור,
כאן אנחנו מקבלים 0.1 ו-K ירוק שווה 1 חלקי A ירוק. עכשיו אם אתם שמים לב, יש לנו פה בעצם הדבר הזה של האדום. תזכרו שמה שיש לנו פה, אם אנחנו מסתכלים, יש לנו F במקרה הזה שווה K כפול L, אוקיי? עכשיו, היחידות של L במקרה שלנו הם סנטימטרים, והיחידות של F זה ניוטון. זאת אומרת, היחידות שאנחנו מקבלים ניוטון לסנטימטר פה. אנחנו לא רוצים לעבוד עם ניוטון לסנטימטר, אלא ניוטון למטר. ואז למעשה, אנחנו צריכים להכפיל את התוצאות שלנו פה ב-100, כדי לקבל ניוטון למטר. או יותר נכון, צריכים לחלק את זה, את התוצאות, אנחנו מחלקים כמובן, אנחנו צריכים להכפיל ב-100, כי זה כמובן 0.1, כל סנטימטר שווה 0.01 סנטימטרים. אז היחידות שלנו, כל התוצאות שאנחנו מקבלים פה למעלה, אנחנו צריכים להכפיל אותן ב-100. אז למעשה, אם אנחנו מכפילים את זה ב-100, אתם רואים שהאדום הוא בערך 20 ניוטון למטר, שהשחור הוא 10 ניוטון למטרים, והירוק הוא 32 ניוטון למטר, שזה בעצם תואם, זה יוצא התוצאות שהיצרן אומר, הוא נותן שזה 20 ניוטון למטר, הוא נותן שהשחור הוא 10 ניוטון למטר, והירוק 30 ניוטון למטר. בזה למעשה אנחנו יכולים להבין את התוצאות שלנו, יש לנו איזשהו קשר שהוא נראה F כפול לאיזשהו קבוע כפול L, הקבוע הזה נקרא קבוע קפיץ, שהוא מקשר בין ההתארכות של הקפיץ לכוח שפועל על הקפיץ. למעשה, אם תיקחו ותמדדו עם הקפיצים האלה, כל מיני משקולות שונים, אתם תראו שאתם ממש יכולים לקבל בצורה הדירה, זאת אומרת שחוזרת על עצמה, את המשקל של כל דבר שתשקלו עליהם. ומכאן אתם יכולים להבין שיש לנו פה בעצם איזשהו משהו שמאפשר לנו איזשהו כלי שאיתו אנחנו יכולים למדוד כוח, ואכן אנחנו נשתמש הרבה פעמים בקפיצים למדידת כוח. אז עד הפעם הבאה, להתראות.